עכשיו אני חוזר אליכם, אבא ובן קליין, אתם שמעתם עכשיו את הוויכוח הזה, יש לכם עמדה אחידה? אני חושב שכן. שמה? הנושא של סירוב פקודה זה עלול לפלג את העם, וזה דבר חמור הרבה יותר מאשר דברים אחרים. ישנם מושגים שפקודה בלתי חוקית בעליל זה פקודות שלא הובררו משפטית, אבל אם הם הוברר והוחלט בצורה דמוקרטית שזה מה שצריך לעשות, זו פקודה חוקית. יקי, אני לא רוצה לשאול אותך על דעותיך, כי נדמה לי שאתה משרת עדיין, נכון? כן, גם לא משנה הדעות שלי. אז אני לא אשאל אותך על דעותיך, אני רק אשאל אותך אם בפלוגה שלך יש חיילים שכבר הודיעו שהם לא יבלו פקודה. לא, אין כזה דבר. כל פקודה שנקבל, נמלא אותה. עכשיו אני שואל אתכם, איך זה לשרת ביחד באותו מחסום? כן, טוב, זה לכבוד לי, הנושא הזה, ואני רואה בזה חשיבות. אנחנו שנה שנייה שאנחנו משרתים יחד. באמת? כן, באותו מחסום. ונוסף לזה אני משרת במילואים באופן קבוע ביחידה שלי. אבל אני רואה בנושא הזה של התנדבות, באופן כללי התנדבות, לאו דווקא לצבא, אבל התנדבות כערך מוסרי עליון. במיוחד בהתנדבות לצבא אנחנו תורמים על ידי דוגמה אישית לחיילים שנמצאים שהם עוברים חוויות לא קלות. אני לא מבין, אתה גם משרת במילואים וגם מתנדב נוסף להיות על יד בנך? נכון, 13 שנה. כדי לשמור עליו, כדי לתדריך אותו, כדי לראות שהכל בסדר? לא, אני שמעתי ממנו את המשימה הקשה והכמעט בלתי אפשרית שעומדים החיילים, נטחנים בשפה שלו. ואת הנושא של המחסומים והסיורים, הגבול והחיכוך. החלטתי שאני יכול כאיש חינוך לשעבר לשמש גם כן, לתרום את חלקי בחינוך על הדור ולהראות להם שזה אפשר, ואפשר לעשות את העבודה הקשה. אתה בכיר בדרגתך מאבא שלך. כן. אתה מפקד עליו? בפועל אני לא מפקד עליו באותו מחסום ספציפית, אבל חברים שלי באותו מחזור שלי מפקדים עליו. זאת אומרת, חברים שלך אומרים לו, תלך, תבוא, תביא? כן. חייל פשוט אני. והוא מקבל את זה? לא, אתה רב סמל, לא? כן, אז מה? מקבלים, זה לא קשה להם שאבא של עמית שלהם, של חבר שלהם נמצא במקום? זה כאילו קצת מלחיץ, לא? לא, להפך. אני מכין להם את הקפה, עוזר להם. בוא נשמע מה הוא אומר. דווקא כבוד גדול, גם... בסדר, כבוד, אבל מה עם ההלחצה? לספר בבית, לאחים, לאמא, למשפחה. בסופו של דבר, גם אותו חייל שעכשיו, דוגמה בחנוכה שהתנדב ויצא הביתה, או ששמר טיפה פחות, זה עזר לו, זה מה שחשוב. זה עוד כוח שעוזר לנו, עוזר בכמה דברים, זה עוזר גם בכוח אדם וגם בכלל, דוגמה אישית במחסום. אבל הזקנים, תסלח לי שאני קורא להם ככה, המבוגרים, הם פחות יעילים, לא? תלוי במה? בבדיקות. לא, בכלל. מה? לא. יש להם יותר ניסיון. יותר מתונים. יותר מוותרים. אין... רק יכולים לעזור, לא יותר מזה. מה, בבית שלכם ההתנדבות זה מסורת מדור לדור? מדור דור? זה חונכנו. אני חונכתי בבית הזה. משה, למה התכוונת כשאמרת לו, כשהוא התגייס, אל תהיה פרייר? להפך, אני אמרתי לו שיהיה פרייר. שיהיה פרייר, למה? שיהיה פרייר, שיתנדב, שיעשה. כי אם הוא יהיה פרייר, אחרים ילמדו ממנו, ואז כולם יהיו פריירים, ואז בסך הכל הוא יפסיק להיות פרייר. המשפחה שלכם כולם פריירים לפי הגדרה הזאת? כן, אני חושב שכן. יש לך עוד אחים, יקי? כן, יש לי אח צעיר שמתאמן עכשיו להתכונן לקראת הגיוס לצבא, רוצה להגיע ליחידות נבחרות. מקווה שיצליח. וזה מה שאתם אומרים, רגע, ומי עוד יש לכם בבית? יש שתי אחיות גדולות נשואות כבר שהיו בשירות לאומי ותרמו את תרומתם, ובני משפחה נוספים, גיסים, כולם היו בצבא, כולם בקרבי. אתם אבו ובנו למופת, תודה רבה לכם. תודה לך. הסיפור הבא מופיע היום בידיעות אחרונות בחתימתם של נתן